נחמד לראות להקת ציפורים עפה בשמיים. זה פחות נעים אם מטיסים מטוס. פרופסור יוסי לשם מסייע לטייסים לנחות בשלום. כמה ציפורים עוברות בישראל בשנה? את לא תאמיני, 500 מיליון ציפורים פעמיים בשנה, כלומר מיליארד ציפורים עוברות מעל נפח אווירי כל כך מצומצם. אם לוקחים את מספר הציפורים שלא משלמות מס נמל וכלום, ומחלקים אותם בשטח המדינה, אין כמעט מקום כזה בעולם. אז אני מהצד של הקלה, חוקר ציפורים, זה כיף לא נורמלי. חיל האוויר שטס פה, ויש פה כמות מאוד גדולה של מטוסים. אם את לוקחת את מספר המטוסים של חיל האוויר ומחלקת את זה בשטח של המדינה, אין דבר כזה בעולם. אני לא הייתי מודע לזה כשהתחלנו את השיתוף הפעולה, והתברר שחיל האוויר איבד 11 מטוסים, מטוסי קרב, התרסקו מציפורים, 3 טייסים נהרגו, 75 תאונות בנזק שמעל מיליון דולר, כלומר משהו עצום. וכשפעם ראשונה באתי לחיל האוויר כדי לנסות ולשתף פעולה, וראיתי את המספרים, ממש שערותיי סמרו, אמרתם, כן. במה אתם עושים? אז האלוף משנה שהיה אחראי על בטיחות הטיסה אמר לי, מי שטס חוטף ציפורים, זה חלק מהווי החיים שלנו. אין מה לעשות. תשמע, בואו נשתף פעולה. אתם תשלמו, אנחנו נעשה את המחקר, ולהערכתי אפשר יהיה להקטין בצורה משמעותית את התאונות. איך ביצעתם את המעקב אחרי הציפורים? אז זה היה מכלול של כמה אמצעי מחקר. הראשון היה רשת של צפרים, שפרסנו אותם לרוחב המדינה, כל קילומטר שני צפרים עם טלסקופ ומשקפת. הם ספרו כמה עוברים, איזה גובה ואיזה מינים שונים. השיטת מחקר השנייה הייתה בעזרת דאון ממונה. אני כל בוקר דעיתי עם להקה של ציפורים בסתיו מגבול לבנון עם אותה להקה עד שהם הגיעו למצרים. פשוט עקבת אחרי? עם אותה להקה. מדדתי את הגובה של הטרמיקות שהן דועות עליהן ובאיזה קצב מתקדמות ואיזה מקום בדיוק. וכך עם הדאון במשך 272 ימים יכולנו ללמוד בדיוק באיזה גובה, באיזה נתיב הם מפים. אחר כך השתמשנו במכשירי מקם, ברדארים, שבהתחלה בבן גוריון ואחר כך היה לנו באוניברסיטה עולה מרוסיה שהביא לנו מקם ללטרון. ואפשר לנו לצפות על להקות ציפורים מטווחים של 100 קילומטרים. והשתמשנו גם במטוס זעיר ללא טייס, כדי לעקוב אחרי הציפורים הנודדות, וככה שבעזרת כל אמצעי המחקר, שכל אחד היה לו יתרון וחיסרון, יכולנו בסופו של דבר ללמוד מתי הן באות ונעלמות, באיזה גובה ובאיזה נתיב, בצורה מאוד מדויקת. ומה נעשה עם כל הנתונים האלה? עכשיו, חיל האוויר שקיבל את כל הנתונים האלה, עשה נוהלי טיסה חדשים לגמרי, שנקראו אמץ. זה ראשי תיבות של אזור מוכה ציפורים, ופשוט מהנתונים שאספנו, הם הפסיקו לטוס בעונות הנדידה במשך כ-7 חודשים בשנה, בגובה, בנתיב ובזמן שאמרנו להם. ומהשנה הראשונה שהפעלנו את הנוהלים האלה, התאונות ירדו ב-76%, ועד היום חסכו לחיל האוויר 900 מיליון דולר. וכמובן הכי חשוב, זה לא הכסף הגדול, אלא חיי טייסים וגם חיי ציפורים.